ספר שופטים. אתר מאוד מעניין, מפתיע ולא מיוחד בכלל. כלומר, מה אני מתכוון לומר שאני אומר לא מיוחד בכלל? אני מתכוון שככל שאנחנו מרחיבים את הידע שלנו על מה שנעשה פה באזור, ויש פה התקדמות אדירה במחקר בשנתיים שלוש האחרונות, אנחנו בעצם מגלים שאנחנו בתחילתו של תהליך, בהתחלה של להכיר דברים חדשים, דגמים חדשים, דברים שלא הבנו את העוצמות שלהם עד היום בארכיאולוגיה. בשנתיים שלוש האחרונות, מעבר לעוד כל מיני תהליכים שקרו בסביבה, יש כאן סקר ארכיאולוגי מחודש שעושים שני חבר'ה לקראת הדוקטורט שלהם. אחד זה דביר אביב, השני זה אהרון טבגר. דביר אביב מתעסק יותר בתחום של בית שני ותקופות קלאסיות. אהרון טבגר תקופות קדומות, תקופת ברזל 2 בעיקר, וגם אחורה. ועוד הרבה דברים שקורים באזור. חלק מהם זה לנקות אתרים, ואתרים ידועים, ופשוט לראות מה יש בהם, להנגיש אותם. פתאום אתה מתחיל להבין את המספרים והכמויות, תכף אני אדגים למה אני מתכוון. אני אזרוק שניים, שלושה נתונים, כי אנחנו לא נעשה פה עכשיו סיור מקיף של שעתיים, אנחנו ככה בחצי שעה נסגור את הפינה, אבל אני רוצה שנבין על מה אני מדבר. אם לפני חמש שנים הייתה שאלה, האם מרד בר כוכבא בכלל הגיע לאזור הזה? היום אין לנו צל של ספק. אנחנו מדברים בשנתיים וחצי האחרונות על 50 מערכות מסתור חדשות שהתגלו באזור. אתם יודעים מה? 50 נכון ללפני חודשיים, כי לא התעדכנתי מאז. אני לא צוחק, כי תחלקו שנתיים של עבודה, תבינו שבממוצע כל חודש מוצאים איזה 2-3 כאלה, אם אנחנו לוקחים את זמני העבודה, אפילו יותר, והקלות שבה הדברים האלה נמצאים היא מדהימה, אני תכף אסביר למה אני מתכוון. מתוכם כמה וכמה מערות שאנחנו יכולים לומר, מערכות מסתור, שאנחנו יכולים לומר בוודאות מרד בר כוכבא, או אני אדבר אולי על מערכת אחת כזאת שנותנת לנו את הקישור בין המרד הגדול למרד בר כוכבא. אם דיברנו על בכל האזור, בסקרים הארכיאולוגיים, על אני יודע כמה מקוואות טהרה בשטח פה הקרוב, אולי 10, אנחנו מדברים על עשרות. מדברים על זה שכל בוקר שמתחילים יום עבודה בסקר הזה, ישר מגלים איזה 2-3. מקוואות? כן. אם התרגשנו מאוד פעם ובצדק מלמצוא מקוואות שיש בהם מקוואות גדולים, שיש בהם דלת אחת רק להיכנס, שער רק להיכנס ודלת שנייה רק לצאת, ומצאו כאלה בסביבות הר הבית, אחר כך מצאו כאלו באזור גוש עציון על דרך האבות, ביישוב פסגות מצאו אחד כזה, אני יכול להגיד לכם שאנחנו מוצאים אותם לאורך כל הדרכים שעולות אל ההר, כל דרכי עולי הרגל למיניהם. אולי הממצא המרשים ביותר בתחום הזה, מקווה טהרה של 70 קוב מים, שנמצא על כביש 465, חוצה בנימין, ליד נווה צוף, על אותם הדרכים שעולות אל ההר. כנראה שהעוצמה של התופעה הזאת, של עלייה לרגל, של עם שלם, שאתה צריך לדאוג להם לצורכי הטהרה שלהם, גם בלי שום קשר למקדש, למי שמכיר את התרבות של בית שני, יצרה את המציאות הזאת, זה עוזר לנו לקרוא מחדש את הדברים ולהבין. האתר הזה לא נחפר מעולה. האתר הזה נסקר. אבל סקרים ארכיאולוגיים נותנים לנו המון. ההבדל המרכזי בין הסקר שנערך היום לסקרים שנערכו בעבר, כי הרי נערכו פה כבר כמה וכמה סקרים, החל מהקרן הבריטית בשנות ה-70 של המאה ה-19, וסקר החירום אחרי מלחמת ששת הימים, והסקר המפורט יותר של פינקלשטיין בתחילת שנות ה-80, מתברר שאף אחד לא טיפל ברצינות בתת הקרקע. ואני לא יודע להסביר למה, וזה נורא מעניין, ובאחד הימים האלו של הסקר שאלתי ארכיאולוג שחפר באתר מסוים ליד כביש 443 לפני 15 שנה, חפר שם משך 3 שבועות. ואני אומר לו, תגיד לי, אתה לא ראית את החור הזה שמצאנו אותו אחרי 7 דקות שאנחנו באתר? העיניים נהיות מיומנות כבר. ואתה לא ראית אותו, ראינו, אף אחד לא נכנס לחורים. לא נכנסו לחורים, זאת אומרת, זה משהו בטבע שלנו שאנחנו מפחדים להיכנס אליהם. כשאתה מבין את הטכניקה, כשאתה מבין שכל אתר כזה יש לו את תת הקרקע שלו, מה שאגב שודדי עתיקות מבינים מצוין, הרבה יותר מהארכיאולוגים, אתה נפתח לך עולם חדש, אני אנסה להדגים את זה פה באתר, שהיתרון שלו היחסי זה לא שיש בו משהו שאין באתרים אחרים,
זה זה שהוא מאוד נגיש ומאוד קל להגיע אליו, ולכן הוא הפך להיות מין חלון ראווה לסיפור הזה. הוא נקרא גבעת היקבים, מכיוון שנמצאו פה 31 יקבים תת-קרקעיים עד היום. אני אסביר מהו יקב, נראה את הדברים, בואו ניכנס פנימה. העץ הזה עץ אלון גדול מאוד. למה עץ האלון הזה כל כך גדול? זאת אומרת, הכל פה עצי אלון, אז למה אחד גדל כל כך? מים? לא. זה לא קרתו אותו. זה הכל. כי לא קרתו אותו. לא קרתו אותו. זאת אומרת, יש פה קבר שייך. שייך עיסא, שכמו מרבית קברי השייך, אנחנו לא יודעים מי היה אותו שייך עיסא. אנחנו כן יודעים שתיעדו את זה בסקרים של ה-PEF במאה ה-19. למה זה חשוב? זה חשוב כי אנחנו מבינים שבעצם האלון באופן טבעי, באזור הזה, צריך לראות כך. אגב, מי שרוצה לראות תופעה מעניינת בתחום הזה, ייכנס לנווה צוף. למה לנווה צוף? כי זה היישוב הוותיק ביותר באזור הזה של מערב בנימין, וכבר עוד מעט 40 שנה, ביער, שיש... לא, אני לא מדבר על היער, זה לא חוכמה. אני מדבר על זה שסתם בתוך היישוב, אתה רואה שהאלונים נראים אחרת מכל האזור, הם כבר הרבה יותר גדולים, עוד לא כאלה, אבל הם בהחלט מרשימים. ולמה זה קורה? כי יש שם גדר כבר 40 שנה ואין מרעה. אז אתה מבין את היחס שבין מרעה לא מבוקר לבין זה שאלונים פשוט לא מצליחים לגדול ונשארים מין שיחים כאלה קטנים. ככה נראה האזור. למה זה חשוב לי לומר? כי מה אנחנו צריכים להבין בסיפור? בנחלת איזה שבט אנחנו נמצאים? אפרים. לא להתבלבל, זה נורא מבלבל. שני שליש ממה שנקרא היום מועצה אזורית מטה בנימין, זה בעצם נחלת שבט אפרים. ופה אנחנו בצ'ופצ'יק של שבט אפרים, בקצה ככה, אולי זה מה שנקרא ירקתי הר אפרים, הירך, הקצה של הצד המוערך, כמו ירקתי המשכן, כמו ירקתי הספינה אצל יונה, הפינה הרחוקה של הר אפרים. בני שבט אפרים באים ליהושע בן נון בטענה שהם קיבלו נחלה, מדוע נתת לי נחלה, גורל אחד וחלק אחד, ואני אמרה, אשר עד כה ברכני אדוני. אנחנו שבט גדול, אנחנו שני שבטים גדולים מנשב אפרים וקיבלנו חלק אחד וגורל אחד. אתה בודק מה החבר'ה האלה קיבלו, הם קיבלו נחלה שמתחילה בבית חורון ומסתיימת בבית שען. בית חורון עד בית שען, כן, וזה קטן להם מדי. אבל כשאתה חופר בתוך הדברים, יהושע בן נון אומר להם, מצד אחד מה שעולה שם מהדיון זה ש... קיבלנו את בית שען רק בצורה תיאורטית, את ישראל ובית שען, זה מה שהם מדברים, כי יש שם כנענים והם חזקים מאיתנו ואנחנו לא יכולים לכבוש אותם. ומהצד השני, יש יער. ויהושע בן נון אומר, כי יער לך וברתו, לכו תברו את היער. לא תמיד, המחקר והתנ"ך אוהבים זה את זה. במקרה הזה הם יושבים אחד על השני ככה בול, כמו בשילו. זאת אומרת, מה שקורה כאן, זה שבעצם יש לנו התאמה מלאה. למה אני מתכוון? כל האזור הזה אין בו שום חרס כנעני, כלום. אין פה ברונזה בכלל, בכל הסקרים. ופתאום בבת אחת יש בו הרבה חרסי ברזל אחד, כלומר ספר שופטים, ואחר כך עוד יותר הרבה צפיפות אדירה של חרסי ברזל 2. מה זה אומר? זה אומר שיש פה משהו מאוד מוזר. בדרך כלל אם מקום טוב, הוא יהיה טוב בכל התקופות. ואתה תמצא בו צפיפות גדולה של אוכלוסייה. ואם האזור הוא לא טוב, אז הוא תמיד יהיה פריפריה. ובתקופות C יהיה בו קצת יותר. אבל כזה הבדל, שאתה אין בו שום דבר כנעני, פתאום בבת אחת התיישבות מאוד מסיבית, עם פלישתם של שבטי ישראל לארץ, זה ממש מספר את הסיפור. למה אני אומר את זה? כי אנחנו תכף נראה פה התפתחות טכנולוגית. ואנחנו נבין שהאנשים האלה הם אנשים... שהגיעו לפה כתוצאה ממצוקה, כתוצאה ממחסור בקרקע, כתוצאה מזה שיהושע בן נון שולח אותם קדימה, אפשר לדבר על זה ימים שלמים, כי באמת כל הזמן עולים פה רעיונות חדשים בהתאמה שבין מה שאנחנו רואים בתצורות השטח והממצאים, לבין איך נוצרה פה המנטליות של האנשים שחיו פה. אז אנחנו, שוב, נעשה זה ככה בקצרה ובקטנה, אנחנו ניכנס פנימה לתוך שטח הכפר בעצם, ואנחנו נבין טיפה יותר טוב את הסיפור. אני רק אומר לידיעה, מעוד חודש בערך, כל המסלול הזה שאנחנו עושים עכשיו יהיה עם עמדות קוליות,
שאתם באים, לוחצים על כפתור, וזה מסביר, אבל לא בצורה לקונית, מסביר כמו שמשפחה עם ילדים צריכה שזה יסביר. זאת אומרת, שם רב שיח כזה, ויש ילד וילדה, ואבא וסבא, ואתה לוחץ על הכפתור והולך לתחנה הבאה. אז אתם... אני רציתי להגיד עוד משהו לגבי תלמון, בעצים הגדולים, ובגלל שהבריטים הכריזו על המקום כשמורה, שמורת טבע, היא אמנם אחר כך... בנווה צוף. בנווה צוף, נקצצה ולא תמיד שמו על מה שהם אמרו, אבל נשאר מזה עוד שרידים. כן, שמורת הטבע. כל היער באזור. אנחנו מדברים לא סתם על שמורת טבע, אלא בעצם, עוד לפני שהיה חוק שמורות הטבע, זאת בעצם שמורת הטבע הראשונה בארץ. מה שנקרא יער רומצפה וכל האזור של נווה צוף, מאוד מאוד חשוב, הוא ביחד עם יער ריחן בצפון השומרון, בעצם משמרים לנו את מה שהיה פה פעם. אגב, סתם ככה הערה, עדיין כתוב בהמון ספרי לימוד, ואתה שואל את האנשים, אז כולם אומרים לך, בטח כרתו את העצים בשביל הרכבות הטורקיות. אבל אין כאן מסילה. אז קודם כל יש פה מסילה, ואני אדבר על זה אחר כך בכנס, אני אראה לכם אפילו תמונה שצילמתי היום, של שני שרידים של מסילת הרכבת, אבל לא צריך להגזים. לא צריך להגזים, לא היו פה כל הקטרים של העולם. יש כמה מקומות בארץ שאכן הבריטים הרסו יער בשביל, הטורקים, סליחה, בשביל לבנות מסילת ברזל. זה לא פתרון לכל מה שנהרס במשך כל השנים. בואו ניכנס. רגע, למה לעשות כמות קטנה? בואו נעבור לכמות מסחריות. כמובן שזה גם קשור ליציבות שלטונית ולזה שיש ממלכה ולזה שאנחנו עוברים מברזל אחד, ספר שופטים, לברזל שתיים, ספר מלכים. כאן אתם רואים דגם אולי הקדום ביותר, בוודאי מהקדומים ביותר שנמצאים בעולם, של בית בד. עוד לפני בית הבד שמתחיל בתקופה הפרסית או ההלניסטית עם אבן גדולה שפורכת את הזיתים. מה בעצם עושים? תראו גם את החשיבה הטכנולוגית שלהם. הם אמרו בואו במקום לעבוד בספלול כזה קטן, נעשה אותו גדול, נעשה את זה פעם בשנה ונכניס פה הרבה ביחד, זה מאוד הגיוני. מה קורה כאשר אנחנו, אני מניח שאין פה, אנחנו לא מוצאים פה שרידים של איזשהו מתקן מאוד מתוחכם. אני מניח שפשוט היו פורחים אותם באמצעות אבנים, סלעים, קרשים, כל מה שיש. מה עושים פה? פורחים את הזיתים. בסדר? מרסקים אותם. מרסקים. מה קורה כאשר מרסקים זיתים? מה נוצר? כן. זו הבעיה שלא נוצר באמת שם. מה שנוצר זה מה שנקרא באיטלקית פסטו. כלומר, זה כל מה שיש בזית אבל מרוסק. כדי להפוך את זה לשמן צריך לסחוט את זה. עכשיו, בספלול זה היה נורא פשוט. הוצאת את הרסק, עשית קצת ככה ויצא לך שמן. אבל אתה לא רוצה לעשות ככה, אתה רוצה להתחיל לתעשייה. ולכן פה ממציאים את ההמצאה הגדולה שאנחנו מכירים אותה עם העקלים, כלומר סלים עגולים שבתוכם שמים את הרסק ואת הרסק הזה לוחצים עליו ויוצא ממנו השמן. עכשיו תראו כמה שהמערכת הזאת היא פשוטה אבל מתוחכמת, היא מאוד חכמה. תראו כאן את החור הקטן הזה, ממש רואים פה את הסימנים של העקלים, כלומר יש פה איזה מין מגרעת עגולה כזאת, מניחים ערימה של עקלים מלאים באותו רסק ומתחילים ללחוץ. אתם יודעים מה, אני מתאר לעצמי שהיו פה שלבים. כלומר, בהתחלה חיפשו את האיש הכי שמן בכפר, שיקפוץ על זה, שידרוך על זה, שיעמדו על זה שניים ביחד. באיזשהו שלב אמרו, רגע, בואו ניקח בד. מה זה בד? אני חושב שכשהוא על העץ קוראים לו ענף. כשקורטים אותו, קוראים לו בד. כשמשייפים אותו יפה, מכינים אותו לבנייה, כבר קוראים לו קורה. ושמים פה קורה רצינית מאוד ומתחילים איתה ללחוץ, וכמובן פתאום הם תפסו שאפשר לעשות את הקורה יותר ארוכה ואז אנחנו נקבל מנוף הרבה יותר טוב וכולי, וככה אפשר לעבוד הרבה יותר בקלות. עכשיו תראו איך השמן נסחט. השמן נסחט לתוך הבור הקטן, אבל לא הוציאו אותו משם, נתנו לו לזלוג לבור גדול יותר. מה זה נותן? סינון, בגדול. סינון של מה ששוקע ומה שלא שוקע. כלומר, אתה נותן לו לזלול לתוך הבור הקטן, מתוכו לבור הגדול. איך הוא זלג מהקטן לגדול? משתלה. על גבי המשטח. באחת הגבעות פה באזור, מצאנו קידוח שעובר מצד לצד. אבל כנראה שהיה עדיין מסובך ולא הייתה את הטכנולוגיה לעשות את הקידוח הזה. אבל מצאנו אחד כזה, יש לי אותו גם מצולם, שממש רואים קידוח מצד לצד. עכשיו תראו, פה לא נערכה חפירה ארכיאולוגית מסודרת, וכבר מצאנו פה ארבעה כאלה על פני השטח. זה לא מסתדר פרופורציונלית לכמות הזיתים שכפר של 10-8 דונם יכול לגדל.
זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את המשק הערבי כמו שהוא היום, ונניח שזה הרבה פעמים מה שעושים בעבודות מחקר, זה לא בא בחשבון. כנראה שהחבר'ה פה היו חקלאים מאוד מאוד טובים. מאוד מאוד טובים. או, ואז כמובן עולה האפשרות שהכפר הזה מספק שירותים לכפרים אחרים. אבל להעלות את הכל הזיתים כל הדרך למעלה, אז א' זה לא הגיוני, אבל תעזבו, אולי זה איזה שליט עקיף שלא נתן לאף אחד אחר לבנות, אבל התשובה הרבה יותר פשוטה מזה. בחיר בית נעלן במרחק של קילומטר מפה מצאנו עוד שניים. בגבעה שם שאין לה שם, מאחורי הכפר, מצאנו עוד כמה. זה לא מרכז. ליד נווה צוף, בחיר בית טיבנה, מצאנו על קיר אחד, 11 כאלה, וכל זה לפני חפירות ארכיאולוגיות. עכשיו, בסקרים לא תמיד היו מודעים לזה. אנחנו היום, זה לא שאנחנו יותר חכמים, אנחנו פשוט מכירים את זה ואנחנו ישר הולכים ומחפשים את השקע בקיר. הראשון שדיבר על זה במחקר בצורה מסודרת היה שמעון דר בעבודת הדוקטורט שלו בשנות ה-80, סקר מערב הר אפרים. אבל היום אנחנו פשוט, כשהעיניים כבר מתרגלות, אתה פשוט כל כפר שאתה נכנס, וכל גבעה פה הייתה כפר, אתה פשוט מוצא כמה כאלה. זה אומר, תכף אני נכפיל את זה, נעשה את המכפלות, זה אומר שהם היו חקלאים טובים בצורה בלתי רגילה, שהיה פה שפע שהוא בלתי נתפס. עכשיו תראו, פה מאחורינו... למה זה זית? מה? למה זה זיתים? אז על זה דיבר שמעון דר בעבודת הדוקטורט שלו. ההנחה שלו זה שזה לא מתאים למשהו אחר וזה מאוד מתאים לזיתים. אולי לטחינה. אנחנו לא יודעים ממקורותינו שזאת הייתה אינטריה. לא, אומרים לו את ודאות זית, זה בכלל לא בטוח שזה זית. אם אנחנו נלך... אם נלך, לא, לפני 2000 שנה, חבר'ה, בואו נעשה את זה הרבה יותר פשוט. למה זה לא גשם? כל עוד שלא תיעדנו וצילמנו מישהו שהכין פה זיתים, אז אתה צודק. אני לא יכול לומר ודאות. לא אמרתי שזה לא זית. ההסבר... לא תבינו אותי לא נכון, אבל הוודאות שזה זית... בכלל זה ארכיאולוגיה. יכול להיות שזה גפן? ודאות וארכיאולוגיה לא הולכים ביחד. יכול להיות מזוגו בבנים. אם היינו הולכים רק על מה שוודאי בארכיאולוגיה, אנחנו כנראה עדיין היינו מחפשים מגילות כמו מגילות בר כוכבא, ולמצוא שכתוב לנו במפורש לאיפה הגענו ומה עשינו. ובכל זאת זה מדע. יכול להיות שפשוט לכל חווה משפחתית בית שלה, כי היה תחרות ולא אפשרו אחד. כן, אבל אם יש לך בתוך מגרש אחד, בתוך 10 מטר שלושה כאלה, שזה מה שקורה פה בגילה. לא, בתוך. ויש לך במיוחד הקירה הוא עם ה-11 ביחד. אז אומר שמה שהיה פה ייצוא של שמן. זה אומר, ושמן למצרים יובל, אומר הנביא. אבל תעזבו, תכף אני אסבך את זה עוד יותר. הבור הזה שייך. או. עכשיו יש לנו כאן בור. קצה עבר בטירון. יש לנו כאן בור שללא ספק, השלב האחרון שלו הוא בוודאי מימי בית שני. הנושא של קולומבריום אנחנו לא מכירים קודם. מה שאתם רואים פה, הצורה הזאת של חורים, נמצאת על כל הקירות מסביב, יש פה למעלה מ-1,000 חורים. למעלה מ-1,000 חורים כאלה, שמקובל היום במחקר שזה לגידול יונים. למה מגדלים אבותינו כל כך הרבה יונים? קורבנות. חבר'ה, הקורבנות מזכיר לי את הסיפור של הרכבות. זאת אומרת, זו תשובה נכונה, אבל היא נכונה אם אתה מוצא את זה ליד ירושלים. למה לסחוב מפה במרחק יום הליכה את היונים האלה? שממילא קונים אותם בירושלים וזה מתועד. ולדואר? לא, זה הרבה יותר פשוט. יונה, זה דשן. זה נכון שהתוצר הוא גם דשן, אבל הנושא של המאכל, היום התעשייה היא תעשייה ואוהבת דברים גדולים, לכן אנחנו אוכלים תרנגולים. זה טעים עם זיתים. אבל בדיוק, אכלו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם דבר שהוא מאוד מעניין. וגם הדשן. תראו, מישהו סגר את הבור הזה. למה אני מתכוון? הוא לא התכסה באופן טבעי. תסתכלו על האבנים שאתם רואים פה מסביב. לפני 8 שנים, משהו כזה, הבור היה מכוסה עד למעלה. פשוט ירדנו אליו ככה, בירידה. בסלעים או ב... בסלעים ענקיים. זה לא חלקיקים שעפו באוויר. זה לא הכיסוי הרגיל של ארכיאולוגיה. זאת אומרת, מישהו פה, תראו את גודל הסלעים, אולי מפרק פה מבנה וזורק אותו פנימה. אולי, לא יודע, במקרה הכי דואג לבטיחות של הילדים בכפר, אני לא יודע. מישהו בחמת זעם פה מעיף, הוציאו פה עד היום, אני מדבר על כמה עשרות קובים של הפר, הבור הזה הוא ענק.
והוא לא מגיע עדיין לתחתית שלו. מישהו כאילו אומר חפר את זה כדי לנסות... התחושה שלי, התחושה שלי... שלטון רומאי? זה ש... בדיוק. שמה? אבל זה תחושה. חלק מחורבן. זה תחושה. זה אפילו לא הסבר, זה לא איזה משהו שמסתמך על מחקר. התחושה שלי, מכיוון שאנחנו תכף נוכיח שהמרד נגד הרומאים מתרחש פה, ופה אנחנו לא יודעים אם זה מרד בר גדול, מרד בר כוכבא או שניהם, אבל יש לי הרגשה שלוקחים פה סלעים וזורקים על משהו. זאת אומרת, אוטמים משהו. יש פה משהו למטה, צריך שזה להוציא... יכול לזהות שזה מימי בר כוכבא, או קבר אחר? אני יכול לזהות דבר אחר. בוא נהיה מקבלים. אני יכול לזהות מערכות מסתור, ובתוך מערכות המסתור לשאול איזה חרסים אני מוצא. אני צריך להזדרז לפי חושך. זה לא בעיה. יחזקאל, יכול להיות. תמצאו פה קבר אחים. לא יודע. חבר'ה, זה אינדיאנה ג'ונס. אני מאוד מקפיד להפריד בין מחקר עובדות מדעיות לבין מוחי הקובע. מי פה מבין בפסאניקה? מה זה יקב? מה זה יקב? יקב נקרא כך, תסתכלו אצל אבן שושן למשל, יקב נקרא כך בגלל שהוא נקוב. נקוב פירושו של דבר חצוב בסלע. כמו בערבית משתמשים בזה נקב. כלומר משהו שהוא חציבה חור בתוך סלע. למשל רבי יהודה הנשיא מבקש תהה מיטתי נקובה בקרקע. הוא לא רוצה סרקופג. אז הוא מבקש לחצוב, לחצוב בסלע, כן, מי שמכיר את מה שמייחסים לקבר רבי יהודה הנשיא בבית שערים, אז באמת מאוד מתאים, מין חציבה כזאת בסלע. וזה דבר הנקיבה, יש בכתובת השילוח. ואני דילגתי פה עברית, כן, של בית שני, בית ראשון, הרבבתי אותם, אבל אתם רואים שזו אותה משמעות. וזה דבר הנקיבה, כלומר משהו שהוא נקוב בתוך הסלע. מה שמים, מה עושים ביקב? אז ביקב לא עושים יין, בגת עושים את היין. ביקב שומרים על היין, אבל הנביא יואל מספר לנו שגם את השמן. ואנחנו באמת יודעים, אני מתעסק היום בתעשיית השמן, יש לנו פה בית בד, שמן צריך שמירה, גם יין וגם שמן צריכים את השמירה בטמפרטורה של 16 עד 18 מעלות. גם היום בתעשייה זה מה שצריך. זה שאנשים מקלקלים את השמן אחר כך בבית ולא יודעים להחזיק אותו זה נושא שלם. אבל שמן כמו יין, אסור להשאיר אותם פתוחים, אסור לפתוח סתם, לא כדאי מכלים גדולים, כדאי מכלים קטנים, צריך שיהיו בחושך, צריך שיהיו בין 16 ל-18 מעלות, שזה מה שמתקיים בתת הקרקע. המקום הראשון שבו הגדירו את הדברים האלה כיקב היה חפירה של פריצ'רד האמריקאי בגבעון, אל ג'יב. ששם הוא מצא 63 בורות כאלה, לכן במחקר הם נקראים בורות גבעון, אבל ככה הוא ניתח אז ומצא שם קנקנים וכו', וזה מקובל היום מאוד במחקר, שוב לא מצאנו את הקנקן בסוף עם היין והשמן, אבל מסך כל הידע זאת ההשערה שאנחנו מדברים פה על יקב שבו שמים את היין ואת השמן מתחת לקרקע. עכשיו תסתכלו כאן, מישהו יכול להעיר פה טיפה? זה אחד הבורות, זה אחד הבורות שנשארו כמו במקור. תשימו לב שהיה פה מכסה אבן, מכסה אבן, ויש לנו פה בור פעמון קטן חצוב, אפשר להיכנס לתוכו עם סולם, בלי סולם, יש פה כאלה עמוקים יותר, עמוקים פחות, ואת הממצאים האלה אנחנו מכירים מתקופת הברזל 2, כלומר ימי ספר מלכים. ואנחנו מוצאים אותם בכמויות גדולות. אם דיברנו על אל ג'יב, גבעון, ליד גבעת זאב, ליד גבעון החדשה של ימינו, אז אנחנו מדברים על 63 בורות, פה בינתיים, שוב זה לפני חפירה ארכיאולוגית, 31 בורות כאלו, ובאתר לא רחוק מפה מצאנו 48 כאלו. וואו. באתר שאותו אנחנו מזהים כרמתיים צופים. זה באמת... זה לא בשביל בר כוכבא, זה בשביל איכסון. נכון, בורות איכסון. תעשו מכפלות, וזה נתונים אדירים, אדירים. הרבה פעמים יש תופעה, שוב, לא נכתב עליה עד היום כמעט כלום, זה מדיבורים בעל פה עם ארכיאולוגים שחפרו פה כל מיני חפירות, חפירות בקו התפר, בשביל בניית הגדר וכבישים וכל מיני דברים כאלו. חלק מהבורות האלה של בית ראשון, אנחנו רואים שבתקופה מאוחרת יותר, בית שני, לקחו והפכו אותם לבורות גדולים יותר, או לבורות מים, או לקולומבריומים, או כשידעו טכנולוגיות של חציבה יותר טובות, כבר היה לך בור כזה בכפר, הרחבת אותו. זאת אומרת, הרבה פעמים זה מתחיל מכזה ואתה רואה את פעולת ההרחבה. אבל, וזאת הנקודה החשובה כאן, מה שגילינו כאן, וגילינו בכמה אתרים סמוכים,
זה שמישהו בא ומכסה את הבורות האלה כמו שאתם רואים כאן. כלומר, שם עליהם את הבולדרים הגדולים האלה, כל מיני סלעים, ומסתיר במתכוון את הכניסה. משאיר כניסה אחת גדולה, כמו שאתם רואים פה מאחוריכם, ושובר את הקירות שבין יקב ליקב, ולמעשה יוצר מערכת מסתור. כלומר, לוקחים את היקבים, עכשיו תראו, יש גם בהמשך, יש פה, פה ראינו קודם, היה על הטרסה, היה חורים. יש פה עוד המון המון כאלה רמזים שצריך קצת לנקות אותם. זה, יש פה עוד המון, אנחנו ממש בהתחלה של ההתחלה. אבל זו תופעה וזה חוזר על עצמו. תראו, קסיוס דאו, ההיסטוריון הרומי שהיה היחיד שדיבר על מרד בר כוכבא, ולכן לפני 80 שנה במחקר אמרו אולי זה לא היה ולא נברא. איך יכול להיות שרק היסטוריון אחד מדבר על זה? איך יכול להיות שמרד בר כוכבא מופיע בשורה וחצי בחז"ל, אם זה אירוע כל כך טראומטי? וככל שעוברות השנים אנחנו מגלים עד כמה זה דרמטי. ועם מציאת האגרות של בר כוכבא במדבר יהודה, אז פתאום אנחנו בשנות ה-50, אז פתאום מאמינים שהיה איש כזה. מאוחר יותר, אבל עדיין אמרו זה מוגזם, שדאו קסיוס מדבר על 960 כפרים שהתחבאו מתחת לאדמה ויצרו עיר תחתית, זה היה נראה מוגזם. בשנות ה-70 עושים את הסקר הגדול של המערות באזור בית שמש, לכיש, ופתאום מגלים שכל גבעה שם יש לה עוד עיר שלמה למטה, אז רואים שמרד בר כוכבא הגיע לשם. היום אנחנו מוצאים פה כל כך הרבה חללים תת-קרקעיים, מסתבר שקסיוס דאו צודק. זאת אומרת, עוד לא מצאנו 960 אולי, אבל כנראה שהוא צודק. כנראה שבאמת יש לנו איזשהו משהו אדיר פה. אנחנו לא יודעים להגיד מרד גדול, מרד בר כוכבא, במערכת הספציפית הזאת. מכיוון שעברו פה כל כך הרבה מטיילים, והיא כל כך לא נקייה, שאי אפשר לבודד את החומר. אבל, יש כאן באזור שתי תגליות חשובות מאוד בהקשר של מרד בר כוכבא. האחת, מערה שהתגלתה כמעט במקרה, מערת אבוד, בתוך שטח היישוב אופרים כיום, לא ברור איך, באזור מיושב שמסביבו אנשים וכו' וכו', אבל נכנסים פנימה ומוצאים המון חומר בר כוכבאי בלבד, עם מטבעות, עם כל מה שרוצים, עם כלי נשק ייחודיים למרד בר כוכבא. שזה באמת דבר מדהים, זה מה שנקרא מערת אבוד. וזה כבר ממצא בין כמעט 10 שנים, נחקר, התפרסם וכו'. וגם בתי תורה בעצם יש מערת מסתור. כן, אבל אני מדבר על להבחין בין המרד הגדול למרד בר כוכבא, שזה מאוד מאוד קשה. לא רחוק מפה, באתר שתכף נראה אותו למעלה מהתצפית, עכשיו עם החושך נראה קצת יותר טוב, שאנחנו מזהים שם את הרמתיים צופים, או את הרמתיים של ימי בית שני, נכנסים במסגרת הסקר לתוך הקרקע, ופתאום מגלים שיש איזה מקווה טהרה, שממקווה הטהרה יורדים עוד איזה 5-6 מטר בפיר אנכי, משהו דמיוני לחלוטין. נכנסים למטה ואתה מרגיש יותר כמו בימ"ח מודרני מאשר במערכת מסתור מימי בר כוכבא. אני מדבר איתכם על אפשר לחנות שם ג'יפים בפנים. אי אפשר להעביר אותם דרך הפתח, אבל זה הכי גדול חוץ ממה שנמצא עד היום בהרודיון, שתבינו את ההשוואה. כי בהרודיון לקחו את מערכות המים והפכו אותם למערכות מסתור. מה יפה בסיפור שם? המערה כולה מלאה חומר של מאה ראשונה ומאה שנייה לספירה, כלומר זה גם מרד גדול, מרד בר כוכבא. אבל בקצה המערכת הזאת אבן גולל, יפה, עגולה, שסגרה חדר תת-קרקעי, כלומר סגרה מחילה, שממנה יוצאים לחדר. בחדר הזה נמצא, אחרי בדיקה מעמיקה, נמצא אך ורק חומר בר כוכבאי, כלומר מאה שנייה. מה זה אומר? זה אומר אותנו שני דברים. אחד, שמרד בר כוכבא הגיע לפה, כי מצאת את החומר בתוך מערת מסתור, ושם אי אפשר להתבלבל. אבל שתיים, זה יותר מעניין. זה מלמד אותנו שאנשי מרד בר כוכבא משתמשים במתקן מהמרד הגדול. זאת אומרת שבשבעים ומשהו שנה, שבשישים ומשהו שנה, שבין המרידות, יש פה כל הזמן את הזיכרון הזה מתחת לפני הקרקע. לא מנהרות, לא. יש פה תרבות שמחכה, הכינו. חבר'ה, יש פה תרבות שמחכה לרגע הנכון. אז זהו, תראו, באופן עקרוני אפשר לרדת פה, להתחיל לזחול מצד לצד, אבל צריך יותר זמן ממה שיש לנו עכשיו. אם מישהו רוצה מהר להעיף מבט, יכול ללכת מאחורי העץ, פה הסולם קטן, שם זה היציאה, סולם יותר ארוך, אפשר להיכנס. מה, מפה לשם? מלוא קומתך, כן.
מכאן לכאן? משם. זה הרבה יותר ארוך. לקחנו קטע אחד שהוא נקי יחסית שאפשר לעבור. אפשר לעבור פה מתחת לכולם. אתה מטייל פה מתחת לקרקע חופשי. אז מי שרוצה לראות מערה ישר לרדת לשיא העומק שלה יכול שם מאחורי העץ. כשאתה נכנס למטה, מה שאתה רואה זה שכמעט כל החורים הם לא עם המכסה המקורי היפה שלהם, אלא בכוונה עם סלעים שאוטמים אותם. והם לא התגלגלו לשם במקרה, כי למטה לא היה צריך לנקות כמעט. זאת אומרת, מישהו בא וחסם את כל הפתחים, הסתיר אותם, אל תסתכלו. ומלמטה אתה רואה את הכל ואתה יכול פשוט ללכת חופשי פה מתחת לאדמה. זה דבר מדהים. אנחנו עכשיו מפה נרד, יש לנו פה מדרגות עם מעקה, בסדר גמור, על שביל שהוא בסדר, ואנחנו נעלה לתצפית מחרשה, נעשה תצפית אורות, עכשיו רואים יותר טוב באמת. אז בואו.